קורה חברים? אנחנו היום בסרטון חדש. כמו שאתם רואים, היום אנחנו בחורשה ליד המגרש בשלום. בסרטון שעבר היינו ליד המגרש ליד החטיבה, אז היום אנחנו במקום חדש. בואו נכיר את הצוות שלנו. דניאל, בוא תיכנס אלינו. זה אני אריאל, ויש לו את הצלם שלנו, דוד. כן, כמו שאתם רואים זה אני. אז בואו נמשיך. ואתם יכולים לראות שזה נחל חרירים. אתם יכולים לבקר, אבל תבואו מסוכן פה. לא מסוכן, זה כיף. הנה אתם רואים, זה פה. זה בקאנטרי. בקאנטרי אתה הולך, פה יש את הירידה, ואז פה יש את זה, ואז אתה הולך פה. טוב, בואו נתחיל בצמח הראשון שלנו. זה קקטוס, הוא קוצני בהכרח. הוא מעצבן, צריך להיזהר ממנו, ובואו נמשיך. הוא מציק. עכשיו עוברים הראל. אנחנו שנייה רק מחליפים. בסדר? יאללה, בואו נמשיך. טוב, יאללה, אנחנו המשכנו. אני פשוט צלם טוב, אבל פשוט יש לנו פה צלם הרבה יותר טוב. זה למה אני מעדיף. כדאי לכם להיזהר פה אם אתם באים, כי יש פה הרבה אבנים וקוצים. זה צמח, אני לא יודע איך קוראים לזה, בוא נראה. הוא קוצני, ויש לו גם סיבים. לא להתקרב אליו. זה גם הקוצים. צריכים להיזהר פה. זה מקום מסוכן. בוא נעבור, יש לנו פה עכשיו זה. הכל פה קוצר. טוב, בסדר, בוא נמשיך פה. אנחנו על דרך גם נמצא פה דברים. יש פה שקית של קטשופ. הכל מלוכלך פה. ניירות. אבנים זורקים פה. עוד מעט נעבור גם לשם, לעץ שם. אז תישארו איתנו. יאללה, בוא נמשיך. פה עוד קוצים. זהרו, כי כל החורשה פה קוצים וכאלה. אם עכשיו מישהו דורך פה יחף, הלך עליו. רק מזכיר שיכול להיות לקפוץ עליכם פה איזה נחש או משהו. איפה אתם, חבר'ה שלי? למה תשכחו בסרטון קורה איזה משהו? אז אנחנו כבר נדאג לזה, יש לנו פה חבל. אנחנו נסביר לכם פה איך... יש פה ספקים של הצלה, אנחנו גם נביא. לא בפרק הזה, אבל... אנחנו גם נראה לכם איך להתנהל בשטח. זה. טוב, הנה, עכשיו אנחנו עוברים לעץ פה, מה שהראיתי לכם. בואו נראה מה יש פה. בואו נראה מה אנחנו נחשוב עליו. קודם כל אנחנו רואים שיש פה אבן שעשו פה מדורה. מדורה עשו פה, סימנים, עוד קוצים. ועכשיו נעבור לדבר הכי נראה לי, יש פה גם סמיכה. וזה הדבר חשוב, זה מראה לכם את הדרך. אם אתם רואים כזה, תעקבו אחרי זה, כי אם אתם נאבדים, תעקבו אחרי זה, זה יעזור לכם מאוד. אז בואו נמשיך, וזה לא יודע מה הוא עושה, גמור. יש שם כזה. אנחנו רוצים עכשיו לראות מה יש בעץ. וואי, זה משהו חום כזה. זה כמו העץ במיינקראפט. כן, נתחיל לחזור. טוב, יאללה, בואו נמשיך. אנחנו בינתיים נמשיך, בינתיים שהוא עושה משהו. וואי, יש פה פרווה. וואי, יש פה פרווה. יש פה יונים. מה זה פרווה? משהו כן? זה נראה פרווה של זאב. איזה ריח.
זה לא יכול להיות זה בלי זה, ויש נראה לי ריח חזק. יש פה גם יונה נראה לי. הסוכן יונה פה מתה בטח. ואז הם מבנים מפחידים. נעבור לדבר הבא. נעבור לדבר הבא שלנו, שהוא תחילת החורשה, שהיא פה. ממש פה בדרך. יש פה יונה. הנה יש פה דפי מידע, זה חשוב. הנה. מה זה? מישהו פה. הנה יש פה את הזה, יש פה קורי עכביש. יש לנו פה עמוד. ובואו נמשיך בדרך שלנו. הנה עוד סימן, יש פה עוד סימן, כפי שאתם רואים. כן, אני יודע. חברים, תסתכלו איזה סלע יש לנו פה. נחכה לחבר'ה שלנו פה. וואו, זהו. זה כבר עכשיו התחלנו. תסתכלו איזה צינור שנפל בטח. יש גם פה סימן. זה הדבר בינתיים הכי מפחיד שלנו. טוב, בואו נמשיך לראות מה יש פה. יש פה גם פאקי שלנו. מה, אתה גמור טוב? נמשיך פה בדרך שלנו. נגיע עד העץ ונסביר לכם מה ראינו שם ונחזור, כי זה כבר נהיה עמוק. אנחנו מתרחקים יותר מדי, הרי. נאבד. עוד סימן יש פה. חברים, זה כבר אזור מסוכן, זה כבר אזור שצריך הורים, אז חברים אנחנו חוזרים. חבר, רק נראה להם את העץ שיש פה. מה? רואים מישהו אותו? פה שרף עץ. את העץ. יש פה גם יאללה, בניינים, בוא עכשיו אנחנו נחזור. חוזרים. אנחנו נחזור ונהיה איתכם בקשר. נחזור אליכם. חברים, עכשיו חזרנו. תראו מה קרה. אנחנו פה ניסינו ללכת בשביל לסיים את זה ואז להגיד לכם שסיימנו פה, ומצאתי צמיד. אם מישהו יודע של מי זה, בבקשה תדברו איתי ולא לשקר עליי, די, אין לי כוח לזה. לא להיות שקרנים. תראו, זה לא יהלומים אמיתיים, נראה לי. וואי, זה יפה. טוב חברים, עכשיו אז, אנחנו נשמור את זה. הנה, תראו. ובינתיים זה הדבר הראשון שמצאנו, דבר מטורף. נשמור עליו טוב, ובואו נמשיך. חברים, אם אנחנו נמצא עוד משהו, נעדכן אתכם. בינתיים אנחנו הולכים ליציאה.